צהרת הווה, היהדות האורתודוקסית מבוססת על זה שלא רק שאנחנו מאמינים שהתקבלה תורה מהשמיים בהר סיני על ידי משה, זאת שכתובה שם ומגולגלת בקלף בארון בבית הכנסת, אלא שבאותו מעמד גם ניתנה תורה שנייה שלא כתובה, שכוללת בעצם את כל הפירושים על התורה שכתובה, והיא המכונה התורה שבעל פה, שבעצם מופיעה אצלנו כדברי חז"ל, שמסבירים את התורה ופורטים את כל הלכותיה, וזה נראה נורא נורא לא סביר. כי מאיפה? מה פתאום? זה נראה כדברי חז"ל. זאת אומרת שהיו קבוצה של אנשים שנתנו איזה פירושים לתורה על פי ראות עיניהם. וכמובן, כשאנחנו אומרים שגם התורה הזאת נתקבלה מהשמיים, והקדוש ברוך הוא רצה שהיא תצא מפיהם של חז"ל בדרך הזו, שהם בעצם חז"ל בעצמם מעבירים באמת מסורת שכבר משה העביר אותה בעל פה פשוט, זה נראה מאוד מאוד רחוק, ונראה שפשוט אמירה שזה מהשמיים היא פשוט כדי לתת תוקף לדברים האנושיים האלה, חס וחלילה. אז זהו, זה מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט. זה, הייתי אומר, על זה עומד כל העניין, כל ההבדל בין דתיות לחילוניות ממש עומד על הדבר הזה. הרבה יותר קל להאמין עוד איכשהו בתורה מהשמיים, זו הכתובה, אבל להאמין שדברי חז"ל גם הם מהשמיים זה ממש קשה. אז בפרשת השבוע, פרשת ראה, יש הוכחה לזה שיש גם תורה שנייה מהשמיים. כמובן שעל הכל אפשר לקשות, ובכל ענייני האמונה, אף פעם, לא תהיה אף פעם אמונה שתיטול מאיתנו את הבחירה החופשית. מה אמרתי? לא תהיה אף פעם הוכחה שתיטול מאיתנו את הבחירה החופשית ותפתור אותנו מהצורך באמונה. כי אז זה לא קונץ. אבל אפשר מאוד להתקרב לזה. נדבר על זה אולי בהזדמנות, איך בכל זאת בונים את האמונה מתוך ההוכחות האלה. אבל בכל אופן, הוכחה נחמדה לדבר הזה, נקרא לזה, זה שפרשה כתוב על עניין של אכילת בשר, ובאמת בתורה כל ענייני אכילת הבשר הם תמיד כחלק מהקורבן. אבל משמע מפסוק בפרשתנו שיש גם אכילת בשר שכאשר תאווה נפשך, כשבא לך לאכול בשר, סטייקים, אז שם כתוב וזבחת, כלומר שחטת, ככל אשר ציוויתיך. ואם באמת התורה שבכתב לוקחת את עצמה ברצינות, אז היא יוצרת פה איזושהי סתירה עם עצמה, כי באמת אין שום מקום שבו כתוב את ההלכות של איך אמורים לשחוט, מה שנקרא שחיטת חולין. על שחיטות קורבנות יש מלא, אבל שחיטה שהיא קיבה לך לאכול, באמת לא ציווה אותנו בשום מקום. אז זה, על דרך השלילה כזה אפשר להגיד, או האלימינציה, אז זה אחד ההוכחות ש... אז איפה ציוויתי אותך? אז אין ברירה אלא להגיד שהוא ציווה אותנו במקום אחר שלא כתוב כאן. אז איפה זה? אז זה בתורה שבעל פה. אז בעצם פרשה שהיא סוג של עמוד תווך באיזשהו מקום לכל העניין הזה של בעצם אמונת חכמים והאמונה האורתודוקסית הדתית. שבת שלום.